המקום הזה של להיות בנוכחות, הוא באופן אישי מלווה אותי כל הזמן, אבל הרבה פעמים הוא בורח. הוא בורח מתוך המקום של עשייה מרובה וכל הזמן בתוך החיים האלה, האינטנסיביים, והעניין הזה של המלפפון ולהכין את הסנדוויצ'ים, אני לוקחת את המקום הזה לכלים שלי, שמחכים לי כל הזמן, והם באמת איזושהי מטלה שאני נותנת אותה כל הזמן למישהו אחר, וזה נעשה. אבל אני לוקחת את זה בתור מתנה עכשיו, ולהסתכל על זה ממקום של אהבה, לעשות אותה ממקום של אהבה לבית שלי. אז תודה לך. תודה, גלית, איזה כיף. חן, מה אומר? אה, סליחה שאני שואל, אומר לגבי מה שוויקה אמרה? כן, אם יש לך ככה משהו האמת שאני או לא פשוט להוסיף או התרכזתי, לחבר. האמת שפשוט התרכזתי בלסכם כל כך הרבה נקודות חשובות שעלו מתוך מה שאמרת, אבל שכחתי על מה אני דיברתי.